במחלקה להמטו-אונקולוגיה ילדים אנחנו מטפלים בילדים מגיל מספר חודשים ועד גיל 18. אנחנו מטפלים במגוון מחלות, הן ממאירות והן שאינן ממאירות. במחלות הממאירות אנחנו מטפלים למשל בלוקמיה, שזה הממאירות השכיחה ביותר בילדות, סרטן דם, ממאירות של בלוטות הלימפה, לימפומה, וממאירות של איברים סולידיים. אנחנו מטפלים גם במחלות שאינן ממאירות, כמו מחלות מולדות של הדם ומחלות של בעיה בתפקוד של כדוריות הקרישה, תסיות. היום אנחנו יכולים לרפא מעל 80% מהילדים. רוב הילדים שמגיעים ואנחנו מטפלים בהם יהיו בוגרים בריאים. אני מרגישה פה במחלקה כמו הבית השני שלי. צוות הרופאים הם רופאים שעברו התמחות הן ברפואת ילדים והן בהמטו-אונקולוגיה ילדים. יש ליווי של צוות פסיכוסוציאלי, וכל הטיפול בעצם ניתן תחת קורת גג אחד על ידי אותם מטפלים. אנחנו מתייעצים במידת הצורך עם כל המומחים שיש לנו פה, אם זה קרינה, רנטגן, הדמיה, מומחים בנורו-אונקולוגיה, נורוכירורגיה, מומחים באורתופדיה אונקולוגית, ועם כל מי שצריך על מנת לתת לו את הטיפול המיטבי ביותר. Ребенок не чувствует себя здесь заболевшим, в чем огромный плюс. Мы находимся здесь 2 года, у меня ребенок гуляет, бегает, играет, мы ни разу не пришли из отделения без игрушек. То есть любое посещение отделения – это не болезненно для ребенка. В нашей гематологической поликлинике пациенты, нуждающиеся в консультации врача-гематолога, могут сделать анализ и получить ответ в течение 15 минут. Кроме этого, мы делаем различные проверки костного мозга, спинномозговой жидкости. Эти процедуры проводятся под наркозом в присутствии врача-анестезиолога. В дневном стационаре мы даем различные виды биологического лечения, такие как МАПТЕРА, антиди, иммуноглобулины, переливаем кровь и даем различные виды химиотерапии. במסגרת הטיפול שניתן בהמטו-אונקולוגיה ילדים, אנחנו גם מבצעים השתלות מח עצם לילדים שיש צורך בכך. אנחנו מבצעים את ההשתלות ביחידה נפרדת שתוכננה לשם ביצוע השתלות מח עצם עם מערכת עברור מיוחדת. יש לנו צוות מיומן שמטפל בילדים. Никто его не ругает. Любой анализ крови, любая там боль, которую ребенок тут испытывает, эта боль минимально снижена. То есть все делается для того, чтобы ребенка окутать любовью, заботой, какой-то добротой. В нашем отделении мы прилагаем все усилия для создания теплой и комфортной обстановки для пациентов и их семей. Наш персонал состоит из детских врачей, онкологов, медсестер, специализирующихся в детской онкологии, учителей, волонтеров, клоунов, натуропатов. В нашем отделении есть игровая комната, снабженная компьютерами, играми, телевизорами. Все для того, чтобы сделать пребывание пациента и его семьи более приятным и комфортным. אני יכול לומר שהרופאים באמת עוזרים, דואגים ונותנים לך את ההרגשה, כאילו אתה בבית, תמיד להיות אופטימי. זה מה שאני נותן ממה שאני עברתי עד עכשיו. והתפקיד שלנו, מעבר לתת כימותרפיה, זה גם לדאוג לבריאות הנפשית שלהם, כדי שהם יסיימו את הטיפול הכימותרפי ויחזרו לחיים, הם יוכלו לנהל חיים בריאים, יחזרו לאחים, לחברים, להורים, וימשיכו את החיים שלהם.